כמו כל בוקר, כבר הרבה שנים, אני עומד כאן בפקק הזה, בדרך אל גשר רוקח. טור ארוך של מכוניות, אולי קילומטר, משהו כזה. לצערי הרב, וזה דבר שמטריף אותי כבר שנים, כל הזמן מכוניות לא נעה להם לחכות בתור כמונו, ונדחפות מהצד. עכשיו, לא נדחפות מההתחלה, אלא אפילו נדחפות ביניהם מי יגיע הכי הכי קרוב לגשר וידחף ממש ראשון. עכשיו אוטובוס נדחף, הנה אני אתן לו כי אני לא רוצה שתהיה תאונה, הנה אני אעצור, בבקשה. אנחנו נוסעים בטור וכל האנשים כאן, בנתיב הזה שמימיננו, נדחפים אחד אחרי השני בלי בושה. מה שהאווירה בארץ מלמדת אותך זה כשאתה בסדר ואתה נוהג לפי הכללים, אז אתה נדפק. ומי שחותר ומי שמעגל פינות ומי שעוקף, הוא מקבל את ההנאה, הוא מקבל את היתרון, ואתה פרייר. תכלס, האנשים שחותכים, הם לא פושעים. זה השכנה שלי, וזה אמא שלי, וזה אשתי, וזה לפעמים גם אני. למה? כי הפיתוי כאן כל כך גדול, כי אתה יודע שאף פעם אין שוטר ולא תענש, ובאמת אם תחתוך תעקוף פקק גדול. וזה המסר הקלוקל לכל הציבור כאן שנמצא, שאם אתה עובר על החוק, אז נו, אין מה לעשות, ככה זה כולם, ככה עושים כולם. וזה לא טוב, כשמשתרשת נורמה שכולם עוברים על החוק, זה מתכון לבעיה חברתית גדולה.